איך הופכים את האימהות ממסע הישרדות למקור של צמיחה? שלום, אני קרן דניאלי קסנר, ובפודקאסט אמא רגועה אנחנו לומדות איך לשחרר שליטה כדי להשיג השפעה, ואיך למצוא את השקט הפנימי גם כשבחוץ סוער. אם את רוצה לעבור מעומס ותסכול למצב של שלווה, בהירות והגשמה, הגעת למקום הנכון. תגידי, יצא לך פעם לפנטז שאת שוברת רגל, או אולי חוטפת איזו שפעת קשה, כזאת שתשכיב אותך בבית חולים לכמה ימים? לא משהו מסכן חיים חלילה, רק משהו שייתן לך אישור רפואי רשמי לשכב במיטה, לא לקפל כביסה, לא לבשל, לא להסיע לחוגים, לא לטפל במריבות ביניהם, ושאף אחד לא יקרא לך אמא במשך 48 שעות. אני שואלת את זה כי בשקט, בקליניקה ובשיחות עם חברות, אני שומעת המון, בא לי לברוח, בא לי להיעלם לכמה ימים. ליוויתי פעם מנהלת בכירה בהייטק שאמרה לי, אני מתביישת להגיד שלפעמים אני מעדיפה להיות בעבודה מאשר בבית. אם גם לך עוברות מדי פעם מחשבות מהסוג הזה, ומיד אחר כך את מרגישה בושה או אשמה, ושאת האמא הכי גרועה בעולם, הפרק הזה הוא בשבילך. היום אנחנו הולכות להבין למה את מרגישה ככה, ואיך הופכים את הרצון לברוח ולהיעלם, לכוח שמניע אותך להיות האמא שאת רוצה להיות, ולהיפטר מהאשמה. נשים רגע את האמת על השולחן. להיות אמא זה קשה. הרבה אמהות נחרדות כשהן שומעות אותי אומרת את זה. זה ישר מייצר אצלהן איזושהי התנגדות. מה פתאום קשה? ילדים זה שמחה, אסור להגיד קשה. עכשיו כולנו יודעות שזה קשה. לא כי הילדים שלנו קשים. לפעמים הם קצת כן, אלא כי קוראים לנו כל כך הרבה דברים באימהות. והאמת היא שעצם המעבר מלהיות אישה חופשייה בלי ילדים, ללהיות אימא, איבוד הזהות הקודמת, איבוד הגוף שהיה רק לפני כמה חודשים, איבוד החופש, הוא הקושי הראשון שאנחנו נפגשות איתו. עוד לפני הבכי הראשון, לפני גיל 2 הנורא ולפני גיל ההתבגרות. אני רוצה להגיד לך משהו שאולי לא אומרים אותו מספיק. גם אם עוברות לך המחשבות הכי קשות בראש, גם אם לא התאהבת בילדים מהרגע הראשון, וגם אם את יוצאת מהכלים לפעמים, את לא אמא גרועה ולא עלובה. אין לך במה להתבייש. את פשוט חיה את החיים שכולן חיות. את עמוסה, מוצפת ומופעלת. בפרק הזה, הפרק הראשון שלנו ביחד, אני הולכת לדבר על הדבר שרוב האימהות כל כך מתביישות בו, ולהראות לך למה אין שום צורך להתבייש. אני הולכת לספר לך על הרגע שבו אני הייתי בתחתית של התחתית, ואיך המחשבה הזאת, הלוואי שהייתי נעלמת, הייתה התחלה של תהליך משמעותי שהביא אותי להיות מי שאני היום. בחצי שעה הקרובה, את הולכת להבין בדיוק למה המוח שלך גורם לך לרצות ולברוח או להיעלם או להתעצבן ולצעוק, ותקבלי כלי אחד ששינה לי את החיים, ואני מקווה שיעזור לך לעצור את הנפילה הרגשית הזאת ברגע האמת. לפני שאנחנו קופצות לפתרונות, לפסיכולוגיה ולכל הכלים שאני כל כך אוהבת לתת, אני רוצה לקחת אתכן אחורה, למקום שבו אצלי הכל התחיל. כי היום זה לא חוכמה. כשאנשים מסתכלים עליי היום הם אומרים, נו מה החוכמה? יש לך רק בנות והן ילדות טובות ובעלך איש הייטק ואת גרה בתאילנד, את לא באמת יודעת מה זה קושי. בטח שאת יכולה להיות אמא רגועה. אז אני מודה על כל רגע שבו החיים שלי נראים כל כך טוב, אבל כמו שאת בטח יודעת, האמת תמיד שונה ממה שזה נראה בחוץ. אני רוצה לקחת אותך לרגע אחד ספציפי, אי שם ב-2016. הייתי אז אימא ל3 קטנטנות, תאומות בנות קצת פחות מ3 ותינוקת בת חצי שנה. זאת הייתה תקופה של פריחה עסקית, ליוויתי אימהות להגשמה האישית שלהן, הרגשתי שאני כבר מגשימה את עצמי. אחרי הרבה שנים שבהן לא הצלחתי למצוא זוגיות או את עצמי, הנה אני, נשואה לבחור נפלא, אימא ל3 בנות שאפילו הריונות הגיעו ממש בקלות. יש לי עסק מצליח ואני מוערכת בארץ ובעולם ומרוויחה יפה. אבל משהו שם בשילוב עם האימהות פשוט לא עבד לי. הרגע הספציפי שאני רוצה לדבר עליו הוא לא איזה רגע משוגע, לא איזו הערה רגעית, עוד רגע יומיומי כמו שאני בטוחה שקורה ברוב הבתים.
כמו בכל יום רגיל, אני קמה בבוקר, מארגנת את הבנות, מפזרת אותן למסגרות, חוזרת הביתה, מצליחה להתעלם מהבלגן, מקבלת את הלקוחה הראשונה ב9 בבוקר, מסיימת פגישות ב1, אוכלת צהריים, מכינה אוכל לבנות, עובדת עוד שעתיים על מנהלות, יוצאת לאסוף את הבנות מהמסגרות, ומתכוננת נפשית לראש האוור של אחרי צהריים בבית. בשעה 4 בדיוק אנחנו נכנסות הביתה. תמיד היה חשוב לי להיות איתן את השעות של אחרי המסגרות. חשוב לי להתחבר אליהן. בכל זאת אני שמה אותן במסגרות יום ארוך. ישבתי איתן בסלון. הקטנה זוחלת על הרצפה. הגדלות מוציאות משחק שהן בוחרות. אני מתיישבת לשחק איתן, ופתאום הטלפון של העבודה שלי מצלצל. נכנסת שיחה מלקוחה גדולה וחשובה. בלי לחשוב יותר מדי, אני מדליקה להן טלוויזיה, מביאה להן חטיף, העיקר לקבל 5 דקות של שקט. אני מסבירה להן שיש לי טלפון חשוב ותכף אני חוזרת ואני הולכת למטבח לענות. לא עוברות 15 שניות, רבע דקה, ואני שומעת אותן מתחילות לריב ולצרוח, אמא, אמא. התעלמתי מהצעקות, סגרתי את הדלת של המטבח כדי שלא ישמעו אותן צועקות. אני מנסה להקשיב ללקוחה, אבל אני כבר לא באמת איתה. אני מתחילה להרגיש את הכל עולה. הצוואר אדום, האוזניים בוערות. הכעס מתחיל לבעבע והמחשבות בראש כבר רצות. אפילו 5 דקות הן לא יכולות להיות בשקט. איזה חסרות התחשבות. סיימתי את השיחה אחרי 4 דקות. יצאתי חזרה לסלון וצרחתי את נשמתי. הן הסתכלו עליי בעיניים הגדולות והלא מבינות ושלושתן פרצו בבכי. הקטנה בתוך האזור המגודר שלה מתקרבת לגדר, מרימה ידיים שאני אקח אותה. הגדולות משתוללות ובוכות ואני רק רוצה להשאיר אותם שם וללכת. לא רוצה לחבק אף אחת מהן. כל כך כעסתי עליהן, על בעלי שאף פעם לא נמצא, על כל העולם. בתוך שנייה גם מציפה אותי תחושת בושה ואשמה גדולה. איזו מינימה אני? איך אני צורחת ככה? העיניים הלא מבינות שלהן, זה היה מה ששבר אותי. עברתי למוד אוטומט. יצאתי איתן מהבית לגינה כדי להעביר שם את אחרי הצהריים. חזרתי הביתה רק לארוחת ערב ומקלחות, וכל הזמן המחשבות בראש, איזה אמא גרועה אני, ממשיכות לרוץ. השכבתי אותן לישון והרגע שהכי פחדתי מגיע. השקט. אין כבר במיטות ישנות, בעלי במשמרת 25 חוזר רק מחר בבוקר מהעבודה, ואני, עכשיו זה אני עם עצמי. הזמן שכל השדים שהצלחתי להדחיק עד עכשיו מגיעים. מצאתי את עצמי מתפרקת בבכי. לא בכי של עצב, בכי של ייאוש, של אפיסת כוחות, של חוסר אונים וביקורת עצמית מאוד גדולה. איך יכול להיות שהצלחתי להתגבר על כל כך הרבה, שהצלחתי למצוא זוגיות למרות כל הקושי שהיה לי, שהצלחתי להקים עסק מצליח למרות שבתיכון אמרו לי שלא יצא ממני כלום ושאין לי תעודת בגרות, אני שמפרנסת כל כך יפה את הבית, איך יכול להיות שאני מצליחה בכל כך הרבה דברים, אבל לא מצליחה להיות אימא נורמלית? רציתי שהאדמה תבלע אותי, שאני פשוט אעלם, וזה הדבר שהפחיד אותי הכי הרבה. הפחד הזה שאני רוצה להיעלם אומר שכנראה אני לא אוהבת מספיק את הבנות שלי. שכל הדבר הזה של להתחתן עם בחור שצעיר ממני ב9 שנים ולהביא איתו ילדים היה טעות אחת גדולה. שחלמתי חלומות שגדולים מהיכולות שלי ושאני אימא נוראית שעושה נזק בלתי הפיך לילדות שלי. למה אני מספרת לך את זה עכשיו? כי כשאת מאמינה שאצלי הכל ורוד כי אני המומחית, אני זאת שכתבה את הספר אמא רגועה, המציאות תמיד שונה ממה שהיא נראית לעין. אני מספרת את זה כי אני יודעת שיש ביניכן מישהי שנוהגת עכשיו לעבודה, או מקפלת כביסה, או עושה ספורט, או מבשלת, והיא מרגישה בדיוק את זה. והיא גם בטוחה שהיא היחידה. אז תקשיבו לי טוב. את לא היחידה, את לא מקולקלת, ואת לא אימא גרועה. עכשיו בואו נצא רגע מהסיטואציה ונבין מה קורה בראש ברגעים האלה. אני בן אדם מאוד פרקטי. כל מי שמכיר אותי יודע שמ-2009, קצת אחרי תאונת הדרכים שעשיתי, שזה כבר לסיפור אחר, אני לא משתבללת בכאב יותר מכמה דקות, מקסימום יום או יומיים אם זה משהו מאוד גדול. ברגע שאני מבינה שמשהו כואב לי,
אני צריכה להבין את הלמה שעומד מאחוריו. באותה תקופה שבה הייתי מתעצבנת, מתפוצצת, או פשוט נסגרת ורוצה להיעלם, או יותר גרוע מזה למות, הייתי חייבת להבין את הלמה. למה התפוצצתי ככה? מה מקולקל אצלי? ואיך אני יכולה לשנות את זה? הרי אף אחת מאיתנו לא באמת רוצה לאבד את זה, לצרוח על הילדים או על בן או בת הזוג שלה, או להיעלם או למות. אז יצאתי למסע ארוך. התחלתי כמו כולם בהדרכות הורים וסדנאות. אמרו לי, אל תגידי ככה, תגידי ככה. קראתי ועשיתי סדנאות של תקשורת מקרבת, וזה באמת שיפר רגעים מסוימים. אבל עדיין היו נקודות רתיחה מסוימות, שאם הייתי מגיעה אליהן, לא יכולתי לעצור את עצמי מלהתפרץ, או לכעוס, או להיסגר, או להתנתק. כלומר, לא הצלחתי לכבות את הפתיל ברגע שהטריגר נלחץ. גם אם לא התפרצתי, אז עדיין הייתי הולכת עם תחושות מאוד קשות בתוכי, ולא מתפקדת כמו שהייתי רוצה. אז חיפשתי עוד עומק, להבין איך אני בנויה, מה מפעיל אותי, וחיפשתי תשובות, ומצאתי. ואני חייבת להגיד שאומנם עברו מאז מעל 10 שנים, אבל היום אני מבינה שזה מסע שנמשך כל החיים, כי ברגע שהבנתי שזה לא אופי, זה הכל בביולוגיה, ותכף אני אסביר את העניין הזה לעומק, התחיל מסע של לעבוד על הביולוגיה, לשנות את החיווטים במערכת העצבים, את האמונות מהילדות וגם אמונות שהגיעו בתורשה, לשבור שרשרת בין דורית. אבל בואי נחזור למה שהתחלתי להגיד, זה הכל בביולוגיה. זה לא האופי שלך, את לא מקולקלת, את פשוט מופעלת. אני רוצה רגע שנעצור להבין איך הביולוגיה שלנו בנויה, אבל שנייה לפני זה, סיפור קטן שאני מקווה שיעזור לך להבין את מה שאני הולכת להסביר. תדמייני את עצמך יוצאת להליכת ערב בפארק או בשדות. עדיין יש אור ועוד יש אנשים בסביבה. את מרגישה בטוחה ונהנית מהזמן שלך לבד וממזג האוויר הנעים. פתאום את שומעת רשרוש מהשיחים. באופן אוטומטי, כל החושים מתחדדים. את תחדדי את השמיעה, הגוף יהיה דרוך, והמבט יופנה לכיוון הרעש, נכון? את גם לא תניחי שזאת איזו ארנבת חמודה, אלא סיכוי יותר גדול שתאמיני שיש איזושהי סכנה, נחש או חיה מסוכנת אחרת, מסכימה? עכשיו, למה זה קורה? כי המוח שלך מתוכנת לשמור עלייך, ומתוכנת להניח הנחות כדי להשלים מידע שיגן עלייך. הוא לא יודע שאנחנו במאה ה-21 ולא בתקופת המערות, אז הוא מניח שזאת חיה מסוכנת ולא ארנבת חמודה, כדי להכניס את הגוף שלך למצב דריכות לכל מקרה. רק המצב הזה כבר יוצר הצפה, עוד לפני שנכנס למצב הישרדותי. אולי את מכירה את המושג fight, flight או freeze, הילחם ברח או קפה. וזה בדיוק מה שקורה ברגעים האלו. משהו קורה. סיטואציה כלשהי. זה יכול להיות גם לא משהו אחד, אלא הרבה דברים קטנים שגורמים להצפה. המוח מאותת והמערכת ההישרדותית נכנסת לפעולה. במצב פייט, את אולי מתפרצת או צועקת. במצב פלייט שזה ברח, אולי את נעלמת לחדר או עולה לרכב ונוסעת. במצב פריז שזה לקפוא, יכול להיות שאת עושה shut down למערכת. המערכת נכנסת לקיפאון. אולי את לא באמת עונה, לא באמת מתפקדת. את שם ולא שם. אז כשאנחנו מגיבות ככה, זה לא כי זה האופי שלנו. זה לא כי את עצבנית או שיש לך פתיל קצר, או שאת לא יודעת לקבל החלטות, או לא יודעת מה את מאמינה או חושבת על עצמך. אלא כי הופעלה אצלך חזקה במוח, ואלו רגעים שבהם המוח החושב נחטף, וכשזה קורה, אין חשיבה, אין ניהול עצמי, אין כלום. יש רק פעולות אוטומטיות של הישרדות. אני רוצה להסביר את זה. המוח שלנו בנוי כמו עיר. יש את גזע המוח שהוא כמו אזור התעשייה. זה החלק הלא מעניין, אבל הוא זה שאחראי על כל הפעולות החיוניות, כמו נשימה, קצב לב, שינה. יש את המערכת הלימבית, היא מרכז הרגש שלנו, והיא כמו שומר הסף של העיר. התפקיד שלה הוא לסרוק כל הזמן אחרי סכנות ולהפעיל אזעקה כשמתגלה סכנה.
ויש את הקורטקס הפרפרונטלי, המוח החושב, שזה כמו בית הפרלמנט של העיר. שם מנהלים את העניינים, עושים ביקורות חיצוניות ופנימיות ומקבלים החלטות חשובות. אז כששומר הסף, מרכז הרגש, מזהה משהו, הוא מפעיל את ההזקה ובאותו רגע בית הפרלמנט שלנו נחטף, החשיבה הרציונלית נפגעת והתגובות שלנו הן לא מה שהיינו רוצות להגיב. אז המחשבה הזאת, הלוואי שהייתי נעלמת או התפרצות, כעס או כל תגובה לא רצויה אחרת, היא בדיוק זה. תגובה למצב הישרדותי של מערכת העצבים. הבעיה שאת מפרשת את התגובות שלך למצבים כאלו כמו כישלון. את מבקרת את עצמך. את אומרת לעצמך, אם הייתי אמא טובה, הייתי נהנית מכל רגע איתם. לא הייתי רוצה לברוח או לא הייתי מתפרצת. שטויות. אני לא מכירה אחת שזה לא קורה לה. אחת. אצל כל אחת זה פשוט מגיע בצורה אחרת. אבל גם האמא, שנראית לך הכי מושלמת בעולם, מבקרת את עצמה והייתה רוצה לפעול אחרת בסיטואציות מסוימות. אז קודם כל, חשוב לי לנרמל את זה. הדיכאון הרגעי הזה, או הכעס, או התחושה של אין לי כוח לחיות את החיים האלו, או של הלוואי והייתי נעלמת, או אפילו במקרים מסוימים חרטה שבחרת להביא ילדים, זאת בסך הכל נורת אזהרה שמסמנת לך משהו. זה לא אומר שאת לא אוהבת את הילדים שלך, או שאת אימא גרועה. זה אומר רק שהזנחת את הדבר הכי חשוב בבית הזה, אותך. אז אני רוצה להגיד לך שלא רק שאת לא אימא גרועה, עצם העובדה שאת עכשיו כאן מקשיבה למילים האלה כבר אומרת בדיוק ההפך. את אימא טובה שרוצה את הטוב לעצמה ולילדים שלה. את פשוט מוצפת ומופעלת. זוכרת שאמרתי שלהיות אימא זה קשה? אז מה זה קשה? או למי יותר קשה? אני זוכרת שכשהתאומות שלי נולדו והייתי מסתובבת איתן ביישוב בעגלה, תמיד היו כאלו שאמרו, בנות זה לא נורא, את לא יודעת מה זה בנים, בנים זה הרבה יותר קשה, והיו גם את אלו שאמרו, תאומות, לפחות הן באותו גיל, את לא יודעת מה זה צמודים, והיו גם את אלו שאמרו, נו, הן עוד קטנות, אין לך מה להתלונן, את לא יודעת מה זה עם מתבגרות. תמיד הרגשתי שאנשים רוצים לעשות איזושהי תחרות על למי יותר קשה. ואני חושבת שאולי כשהבנות שלי היו ממש קטנות, יכול להיות שגם אני הייתי שקועה לי הכי קשה. כי באמת שהייתי עמוק בתוך הבוץ של עצמי, אבל מהר מאוד הבנתי שאין אחת שלא קשה לה. אין גיל שבו הכל נפלא. הקושי הוא פשוט סובייקטיבי ומשתנה. כשהם קטנים, יש לנו קושי פיזי מאוד גדול. צריך להיות שם עליהם כל הזמן, להשגיח, לקלח, להאכיל, להרים. כשהם גדלים, יש קשיים אחרים. להתמודד עם קשיים בחברויות, או בבעיות בלימודים, או מול מערכת החינוך, מערכת הבריאות. אם כמוני עשית רילוקיישן, או אפילו רק מעבר עיר. אנחנו צריכות להתמודד עם הקשיים של לאקלם את עצמנו, ואותם מחדש. כשהם גדלים, יש את העניינים של האוניברסיטה, הזוגיות שלהם, שלא לדבר על קשיים בזוגיות שלנו. אנחנו מתמודדות גם עם הורים מתבגרים שצריך לעזור להם, ולפעמים גם עם מערכות יחסים מורכבות במשפחה המורחבת, שלא לדבר על מצב פוליטי, מדיני, כלכלי, ביטחוני. בקיצור, יש מספיק קשיים לכולם, והם גם אף פעם לא נגמרים. אז הבנו שזה שאנחנו מתפרצות, נסגרות או רוצות להיעלם, זה לא כי אנחנו מפלצות. הבנו שזה ביולוגי והמוח שלנו מוצף. אבל תכלס, החיים ממשיכים. עדיין מתקשרים מהעבודה בשעות לא שעות. הילדים עדיין צורכים. הכלים בכיור עדיין מחכים. הקשיים מול מערכת החינוך עדיין אותם קשיים. ובגדול, שום דבר לא באמת השתנה בזכות ההבנה הזאת. אז איך לא מגיעים לנקודת השבירה הזאת שוב? איך לא קורסים תחת העומס והלחץ והסטרס והעצבים? איך לא מתפרצים או נסגרים או רוצים להיעלם מכאן? בספר שלי אני מדברת על עיקרון אחד פשוט ששינה לי את החיים. ההבנה שרוב הסבל שלנו, רוב תחושת ההצפה הזאת, מגיעה כי אנחנו מנסות לשלוט במשהו שאין לנו שום סיכוי לשלוט בו. וכשאנחנו עושות את זה, אנחנו תובעות
עוד יותר בסבל של עצמנו. אחד הסיפורים שאני אוהבת בהקשר הזה הוא משל החיצים של הבודהה. אדם הולך ביער, פתאום חץ פוגע בו. הוא מתחיל לקלל, להסתכל ולחפש מאיפה הגיע החץ. הוא כועס, שואל, למה זה הגיע דווקא לי? למה בחרתי ללכת מהדרך הזאת? או מה עשיתי שזה מגיע לי? יכול להיות שהוא גם מחפש את מי שפגע בו כדי לנקום. המשל הזה בא להפריד את הכאב מהסבל. החץ הראשון שפגע בו כאב, אבל כל השאלות, הכעס, הנקמה, כל אחד הוא כמו עוד חץ שנורא מהתודעה שלו עצמו וגורם לו לסבל. הכאב היה שם, הכאב הוא החץ הראשון שנורא. אם היית עוצרת, אומרת זה כואב, מוציאה את החץ ונותנת לפצע להחלים, היית מתמודדת רק עם הכאב. אבל כל שאר המחשבות הם הסבל שבו התודעה שלך מתבוססת. כדי להצליח להוריד מהסבל חשוב שנבין שעל החץ הראשון שנורא אין לנו שליטה. מישהו ירה אותו, זה המצב הנתון, זה לא משהו שיש לך שליטה עליו. אבל את החץ השני אנחנו יכולות לעצור. אני רוצה שתחשבי עליהם כחץ היקום וחץ הדרך. היקום הוא כל מה שחיצוני אלייך, הוא כל מה שקורה ביקום. כל מה שאין לך שליטה עליו, בדיוק כמו החץ הראשון, שמישהו אחר חיצוני ירה. והדרך היא השביל שלך ביקום הזה. היא הדברים שיש לך שליטה או השפעה עליהם. רק הדברים שבדרך שלך. נתקעת בפקקים? זה לא בידיים שלך, זה היקום. יש מגפה עולמית? האם את יכולה לעשות משהו בנושא? לא, זה היקום. הילדה השתתחה בטנטרום באמצע הקניון? זה היקום. הלקוחה שהתקשרה בזמן הכי לא נוח? זה היקום. כשאת מנסה לשלוט בילדה שצורחת, או בבעל שלא עוזר, או במצב האינפלציה, את מבזבזת אנרגיה על קרב אבוד מראש. את מנסה לדחוף הרים בידיים שלך. ברור שתהיי מוצפת ותרצי להיעלם. זה מתיש. השקט הפנימי מתחיל כשאת מפסיקה לנסות לנהל את היקום ומתחילה לנהל רק דבר אחד. את הדרך. הדרך זה את. זה התחושות שלך, המחשבות שלך והרגשות שלך. זה להפסיק להתעצבן. לנהל את מה שאת רוצה לעשות עם הסיטואציה ואיך שאת רוצה להגיב אליה. בואי נראה איך זה נראה בחיים האמיתיים. ניקח לדוגמה בוקר, סיטואציה שבקלות יכולה לקרות בהרבה בתים. את מתעוררת בזמן, מתארגנת, מארגנת את כל מה שצריך, ונראה שהכל עובד טוב. שנייה לפני שיוצאים, הילדה שופכת את הקורנפלקס על הרצפה. זה היקום, משהו שאין לך שליטה עליו, זה קרה. זה החץ הראשון. זה מעצבן, זה נכון, אבל עכשיו מגיע הקושי האמיתי. אם את מתחילה לצעוק בראש, למה דווקא עכשיו? איזה ילדה מגושמת, תמיד זה קורה לי, אנחנו נאחר והבוס יהרוג אותי. את יורה בעצמך את החץ השני. את הופכת את האירוע הזה, הקורנפלקס שנשפך, לסבל, בוקר נוראי וכנראה גם יום נוראי. כשאת מפסיקה לנסות לשלוט ביקום, שם את מתחילה את הדרך לחופש פנימי. זה הרגע שבו את מפסיקה להיות עבד לשדים שלך, המבקרת, השופטת, הלא מספיק, ומתחילה ליהנות ממה שיש. אז מה עושים? מנהלים רק את הדרך. כמו שהזכרתי קודם, התחושות, המחשבות והרגשות שלך. טון הדיבור שלך, הנשימה שלך, הגבולות שלך. באותו יום שבו אני צרחתי, הבעיה לא הייתה שהילדות הרעישו. זה היקום. אלא שניסיתי לשלוט בהן במקום לשלוט בדרך שלי. אם הייתי מנהלת את הדרך, הייתי אומרת ללקוחה, אני מצטערת, אני לא יכולה לדבר כרגע, או שבכלל לא הייתי עונה לה, הייתי שולחת הודעה. הלקוחה הייתה מתעצבנת? אולי. אבל זה המקום שלי, ללמוד איך לנהל נכון את הזמן ואת העסק שלי, ולהיות אימא מאוזנת, אולי עם לקוחה אחת פחות באותו רגע, אבל רגועה יותר מאשר אימא לחוצה, שיורה חיצים של כעס ותסכול לכל עבר. וזה מוביל אותי למשפט,
אולי אחד החשובים שאני רוצה להגיד היום. אף אחד לא יבוא להציל אותך, חוץ ממך. אנחנו מחכות שבן הזוג יבין לבד שאנחנו לא עומדות בלחץ, שהילדים יבינו שאנחנו עמוסות ומנסות להיות 100 דברים ביחד, שאמא שלנו או חברה טובה או השכנה תציע לנו עזרה. אבל לכל אחד יש את הנסיבות, העומס והחיים שלו, ואף אחד גם לא קורא מחשבות. אם את רוצה להוציא את עצמך מהמצב הזה, זה 100% אחריות שלך. זאת החלטה שלך, לקחת את ההגה של הדרך לידיים שלך. לצאת מהמצב הזה, זה לא אומר לברוח לאיזה סוף שבוע, או לצאת לפאב עם חברות, או חופשה משפחתית, או לבד בתאילנד, למרות שזה תמיד נחמד לצאת לחופשה. כל אלו לא יצילו את המצב, כי ביום שאת חוזרת לשגרה, החיים עצמם חוזרים למסלול שלהם, ויותר מזה, אני לא מכירה הרבה משפחות שיצאו לחופשה עם ילדים, והכל היה רגוע, בלי כעס, עצבים ותסכול. לקחת אחריות זה אומר שאת לומדת את עצמך, לומדת את מערכת ההפעלה שלך, מבינה מה מפעיל אותך, איזה מילים נוגעות בך, איזה סיטואציות מוציאות אותך מאיזון, איך את פועלת כשאת יוצאת מאיזון, ואיך היית רוצה לפעול אחרת. תארי לך את עצמך באותה סיטואציה עם הקורנפלקס, מרגישה את התחושות בגוף רגע לפני שאת מתפוצצת, מסתכלת על הילדה, ובמקום להתפוצץ, את הולכת שנייה לשירותים או לחדר, מסדרת את המחשבות, חוזרת ומטפלת את האירוע הזה בלי לכעוס, בלי להתעצבן, בלי לצעוק. נכון שזה בדיוק מסוג הדברים שמשנים את ההתנהלות של כל מה שמגיע אחר כך? הרי כשאנחנו יוצאות מאיזון, אנחנו לוקחות את זה איתנו עוד שעות אחר כך אם לא כל היום. אז כן, להיות אימא במאה ה-21 זה קשה, זה מאתגר. אין לנו שבט מאחורינו שינקה את הקורנפלקס שיתפזר, שיפזר את הילדים לבית ספר, או שיתמוך בנו ברגעים הקשים כשזה אנחנו מול מה שקורה. אבל כמו שכבר אמרתי קודם, המצב הנתון הוא החץ הראשון. אבל מה את עושה לגביו זה לגמרי בידיים שלך. אז איך אפשר להיות בסיטואציה קשה ולא להיכנס למצב של תסכול עמוק? אם זה קורנפלקס שנשפך רגע לפני היציאה, ילדים שמשתוללים בדיוק שקיבלת טלפון חשוב מהעבודה, מצב ביטחוני מאתגר, או בני זוג שלא לגמרי איתך כשאת הכי צריכה אותם בעולם. אלו בדיוק השאלות שאני עוסקת בהן בספר אמא רגועה ובפודקאסט. שיטת ליבה תרפיה שפיתחתי מבוססת על מיינדפולנס ועל מחקרים ביולוגיים, והיא הבסיס לכל העבודה של אמא רגועה. היקום והדרך הוא אמנם הכלי האחרון בספר, אבל הוא אחד הכלים המשמעותיים של השיטה, והמטרה שלו היא להפריד בין החץ הראשון, חץ הכאב שאין לך שום שליטה עליו, לבין שאר החצים, הסבל של דומינו המחשבות שקורה לך בראש. ברגע שאת עושה את ההפרדה הזאת, את יכולה להגיב בדיוק כמו האמא הרגועה שהיית רוצה להיות בסיטואציה. תגובה שבנויה על הערכים האישיים שלך, ולא על תגובה ששמעת פעם מאיזה אשת מקצוע כזו או אחרת שככה היית צריכה להגיב. ברגע שאת לומדת את עצמך, את מפסיקה להיות קורבן של הנסיבות והופכת להיות מנהיגה של עצמך ושל הבית שלך. ולמה אמא רגועה? כי כמו שאמרתי, להיות אמא במאה ה-21 זה קשה. יש את הנסיבות ויוקר המחיה והעבודה והמצב הביטחוני והאישי והזוגי, ואין לך שבט מאחורייך. ויחד עם זאת, ועם כל הקושי והאתגרים, כולנו רוצות לגדל ילדים מאושרים, טובים לעצמם ולסביבה, מצליחים, ועוד יותר חשוב, כולנו רוצות שיהיה עתיד טוב לנו ולילדים שלנו, ואנחנו הרי יודעות שהעתיד הוא הילדים של כולנו. ואם אנחנו אמהות לא רגועות ומאושרות, איך הילדים שלנו יהיו רגועים ומאושרים? אני רוצה לעשות סיכום קטן של כל מה שדיברנו עליו היום, כדי שתוכלי לקחת את זה איתך ליום-יום האמיתי. 1. מחשבות קשות כמו הלוואי שהייתי נעלמת, הן משהו שקורה לכולנו, וזה לא אומר עלייך שום דבר. זאת רק נורת אזהרה, הדרך של המערכת להעיר אותך. 2. דיברנו על הביולוגיה. זה לא האופי שלך ואת לא אמא גרועה. זאת מערכת העצבים שלך שנכנסה למצב fight, flight או freeze מרוב עומס. 3. האחריות שלך. הפתרון הוא לא לחכות שהעולם יירגע, אלא להפריד בין מה שבשליטתך למה שלא.
אף אחד לא חייב לך כלום, ואף אחד לא יציל אותך. רק את יכולה לתת לעצמך את האוויר שאת צריכה. אני רוצה לתת לך משימה קטנה להיום. תרגיל מחשבתי שאני משתמשת בו המון. בפעם הבאה שאת מרגישה שהדבר הזה מגיע, שאת רוצה לברוח או לצרוח, תעצרי לשנייה ותשאלי את עצמך שאלה אחת. האם זה היקום או שזו הדרך שלי? אם הילד צורח, זה היקום. שחררי את הניסיון לשלוט בזה בכוח. אם את מגיבה בכעס, ניתוק או צרחה, זאת הדרך. בזה את יכולה לטפל. קחי נשימה אחת עמוקה ותזכירי לעצמך. אני בוחרת בדרך שלי. המשפט הקטן הזה מחזיר את הכוח אלייך בשניות. בפרקים הבאים נעסוק הרבה באיך. איך ליישם את זה מול ילדים רבים, בני זוג שלא מבינים אותנו ורגשי אשמה שלא מרפים. אבל היום, כל מה שצריך זה רגע לעצור ולשאול, זה הדרך או היקום? תודה שהיית איתי. אם גם את כמוני רוצה להפיץ טוב בעולם ולעזור לכמה שיותר אמהות להיות רגועות יותר, תשלחי את הפרק הזה לחברה אחת או שתיים שאת יודעת שקשה לה, או שהיא מרגישה שהיא גרועה ושהיא לבד בסיפור הזה. בואי נשבור ביחד את מעגל האשמה והבדידות. דבר אחרון, לחצי על פולו עקבי ודרגי אותי ב5 כוכבים. ככה נגיע לכמה שיותר אמהות רגועות. נתראה בפרק הבא.